я не мавших лісаперих потримбайот, шекшурот лихібур, бамакбіль, хібур батур, хібур мурав, אבל לפני שאני אפתור איזשהו בעיה, בעיה יפה דווקא, כן אני רוצה להגיד שיש המכשירים שבעזרתם אפשר למדוד כל מיני דברים במעגל החשמלי. אמפרמטר, אפשר למדוד את עוצמת הזרם, וולטמטר, אפשר למדוד מתח, הפרש פוטנציאלים. וגם כן יש מכשיר שבעזרתו אפשר למדוד התנגדות. מה אנחנו צריכים לדעת על המכשירים האלה? שאמפרמטרים תמיד מחברים בטור, וולטמטרים תמיד מחברים במקביל, ואמפמטרים תמיד מחברים ככה כדי שלדעת התנגדות. אבל במעגל החשמלי ברגע הזה הזרם החשמלי לא צריך לזרום, זאת אומרת מעגל פתוח. אז ככה, יש תיל, הנה זה תיל, שורך התיל L, ואני רוצה למדוד את ההתנגדות של התיל. מה אני אעשה? אני לוקח מכשיר, אוקיי? מחבר לי כאן אומטר, ומסתכל מה ההתנגדות של התיל. קל ופשוט. יופי. מה עכשיו? לוקחים תיל ומייצרים מהתיל טבעת. מה התנגדות הטבעת? התנגדות הטבעת R. התנגדות הטבעת טבעת R במקרה הזה. יופי. זאת אומרת ההתנגדות הכללי במקרה הזה שמראה לנו אמפרמטר, הוא נגיד 100 אום. זהו, התנגדות של תיל שערכו L 100 אום נתון. עכשיו שאלה, איך אני צריך לחבר אום מטר כדי שהוא יראה לנו אחרי חיבור תשע אום? זאת שאלה. זהו, אני רוצה עכשיו לקבל תשע אום במקום מאה. אז כמובן, איך אני צריך לחבר? ואיך הוא מחובר? במקביל. במקביל. זה אני הבנתי מההתחלה. אוקיי. בוא לסמן התנגדות שאני צריך לקבל דרך עוד R קטנה, כדי שלא לבלבל. אפשר R1, אפשר R2, אבל זה התנגדות השקול אחרי שאני חיברתי אום מטר לטבעת שלפני החיבור התנגדות היה 100 אום. זהו, איך צריך לחבר. אוקיי? נו יופי. מתחילים לחשוב מה קורה. נגיד התנגדות פה R1, חלק העליון, חלק התחתון התנגדות R2. מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שלפני חיבור R1 פלוס R2 היה שווה 100. עכשיו
אחרי שאנחנו חיברנו מטר, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים משהו בסגנון כזה, כדי שיהיה יותר ברור. פה R1, פה R2. איך הם מחברים? כמובן במקביל. זאת אומרת, 1 חלקי R שווה 1 חלקי R1 פלוס 1 חלקי R2. ואני רוצה למצוא R1 או R2. נו, למשל, R1 שווה מפה 100 פחות R2. אבל אתם יודעים מה, אני אפתור את זה באופן כללי. זאת אומרת, R1 שווה R פחות R2. בסדר. מתחילים לעבוד עם הנוסחה הזאת. 1 חלקי R שווה 1 חלקי R פחות R2 פלוס 1 חלקי R2, מכנה משותף R2, R פחות R2, פה הולך R2, פה פלוס R מינוס R2, וואו, R2, R2, אפשר לצמצם. יופי. עכשיו אני ממשיך, אני לוקח דף חדש, דף חדש, עוד פעם אני ארשום מה אני קיבלתי. הנה, קיבלתי ביטוי הזה. אתם צריכים לעקוף אחרי, לכתוב גם כן. אז מה קורה? 1 חלקי R שווה R, R2, R פחות R2. בסדר? מה עכשיו? עכשיו אנחנו יכולים לעשות דבר הבא. כפל באלכסון אומר לנו ש-RR שווה R2, ואתם יודעים מה, אני פותח מיד סגריים, R2 R פחות R2 בריבוע. מעביר הכל באגף השמאלי, מקבל R2 מינוס R2 R ופלוס R R שווה לאפס. משהו שכחתי, R2. מה אני רוצה לעשות? למצוא R2. אז R2 שווה נוסחת השורשים. אהה, מינוס b זה אצלנו r, פלוס מינוס b בריבוע זה r בריבוע, נכון? ומינוס 4 r r חלקי מה? חלקי 2. יפה, בטח. ומה אני מצאתי? אני מצאתי r2. בעצם זה יוצא ככה, R חלקי 2 פלוס מינוס שורש R2 בריבוע מינוס 4 RR חלקי 2, נכון? אבל פה אפשר לעשות טריקון קטן, כי 2 זה שורש מ-4, בגלל זה אני יכול לשאול ש-R2 שווה R חלקי 2 פלוס מינוס, ופה אני רושם שורש גדול R2 מינוס 4 R חלקי 4, ובסופו של דבר מקבלים ש-R2 שווה R חלקי 2 פלוס מינוס שורש R2 R בריבוע חלקי 4 מינוס RR. איזה יופי,
איזה יופי קיבלתי מצאתי R2. מה נשאר לנו לעשות? להציב מספרים. מה אני יודע? ש-R היה שווה 100 אום, ו-R קטן, אנחנו צריכים לקבל, אנחנו צריכים לקבל, כמה אנחנו צריכים לקבל? בואו נסתכל, שכחתי. אנחנו צריכים לקבל 9 אום, 9 אום. בסופו של דבר. אז מה זה R2? R2 שווה. R חלקי 2 זה 50. פלוס מינוס שורש. פה 100 בריבוע. נכון? זה 10,000. חלקי 4. מינוס RR 900. נכון? 2500 פחות 9,000 לא, פחות 900 זה בול 1,600 או 40 נכון? 1,600 אז יוצא 50 פלוס מינוס שורש מ-1,600 ואנחנו מקבלים ש-R2 שווה 50 פלוס מינוס 40. זאת אומרת, R2 יכול להיות אצלנו 90 אום, או R2 יכול להיות 10 אום. אבל אם זה R2 90, אז R1 כמובן 10 אום, ופה R1 R1 90 אום 90 אום זהו מצאנו מצאנו אז מה בעצם אמור להיות אצלנו פשוט מאוד. יחס. אנחנו חזרים. R1 ל-R2. R1 ל-R2. זה נגיד או 1 ל-9 או 9 ל-1. כי יכול להיות גם כן דבר כזה. פה חלק 1. ופה 9 חלקים, ולהפך, נכון? פה 9 חלקים R1 ו-R2 זה רק חלק 1. זאת אומרת, היחס 1 ל-9. יחס אמור להיות 1 ל-9. וזהו. אם אנחנו יודעים שהתנגדות זה רו אל חלקי A, נכון? אז היחס של הנגדים זה אותו דבר כמו יחס של ערכי הקשת. זאת אומרת, כדי שלקבל 9, בתנאי שאורך של הטבעת נגיד זה 10 סנטימטר, נכון? אז אורך של הטייל למעלה חייב להיות 1 סנטימטר ולמטה 9 סנטימטר כי יחס התנגדויות 1 ל-9 נו זהו הסברתי את הבעיה אני חושב שזו בעיה יפה מה שנשאר להגיד לכולם תודה רבה כל טוב ולהתראות